זה הסרטון השני שמדבר על גרפים של פונקציות של מספר משתנים. הפעם פתחתי M-File, הוא מתחיל כמו שצריך ב-Clear All, Close All, ואני ציירתי כאן את הפונקציה שהכרתם כבר בסרטון הראשון. הפונקציה Z שווה לסינוס X כפול סינוס Y, הנה הגרף של הפונקציה. הגרף הזה מוכר לכם מהסרטון הראשון. אופציית הפרמוט הראשונה שאני רוצה להסביר עכשיו, זאת האופציה להפוך את המשטח לשקוף. אני מגדיר כאן פרמטר אלפא, כ-0.5 למשל. אלפא, הפרמטר אלפא הוא מידת השקיפות של המשטח. הארגומנט של אלפא נע בין 0 ו-1, אלפא שווה לחצי, או קריאה לפונקציה בפרמטר חצי, הופך את המשטח לחצי שקוף. אתם רואים? אלפא שווה ל-1.0, מחסיר משטח אטום לחלוטין, זה בעצם מה שקיבלנו גם קודם, זה ברירת המחדל של הפונקציה. אופציה מעניינת מאוד, זה אלפא שווה ל-0, משטח שקוף לחלוטין, ומה שאתם מקבלים אז, זה תרשים מהסוג שנקרא לפעמים wireframe. אתם מקבלים בעצם גרף שהוא מורכב רק מקווי הרשת, כאשר המקביליות הקטנות שיוצרות את המשטח שקופות לחלוטין. זה גם יכול להיות מאוד מעניין לצייר דבר כזה לפעמים. אופציית פרמוט נוספת היא בחירת הצבעים שבהם אני צובע את המשטח. אני מנטרל את השקיפות, שנייה, ואני עכשיו מפעיל כאן פרוצדורה שנקראת color map. היא קובעת את הפלטה, ואני קורא עכשיו לפלטה שהיא מוכנה מראש, שנקראת קופה למשל, והנה אתם רואים שהמשטח עכשיו צבוע בגוונים של חום בז' צהוב, זאת אופציה מוכנה מראש. אם אתם רוצים לדעת מהם האופציות המוכנות מראש, תלכו לקומנד ווינדו למטה ותכתבו doc color map, ואז הוא מציג לכם help file של המטלאב, מציג לכם את כל האופציות הקיימות כמוכנות מראש. בנוסף לזה אתם רואים כאן יש גם אופציה לקרוא ל-Color Map Editor, לעורך פלטות. אני מכניס את האופציה הזאת כאן למשל, Color Map Editor. אני קורא לעורך הפלטות, ואז הוא פותח לכם את החלון הזה, ואתם יכולים כאן, עם הסמנים האלה, אתם יכולים על ידי קליק להוסיף סמנים, אתם יכולים להקליק על אחד קיים ולמחוק אותו ואתם יכולים לקרוא אותם ואתם יכולים כבר להבין לבד איך עובדים עם זה, זה לא נורא קשה. אפשר כאן, אני מנסה עכשיו למשל ליצור פלטה מהסוג קופה, אני גורר את הצהוב עד לפה ואני מקליק כאן על הבייש ואני מוחק את האדומים ואני גורר כאן את ה... פש עד לפה ויש לי קצת יותר מדי צהוב, אז אני מורחק את הצהוב הזה, את הצהוב הזה, ואני קורר את הבש עד לקצה הזה. בקיצור, אם אתם משחקים עם זה, אתם יכולים לייצר כאן כל מיני דרכי צביעה, כל מיני פלטות, כשמתחשק לכם, אבל תלמדו לבד איך עושים את זה.